נגע תפס את זה מפה. כן. יאללה, לא צריך. נגע בזה מה? לא, די, נו, עם כפות, חלאס. כן, עם כפות, יאללה, קדימה. זהו, זה מה שתבחרי. בדיוק, ברגע שאתה תמצא, סקירה החלטית, קדימה. סקירה החלטית, עוד, יופי, תמלט, עוד קצת. זה הכל, זה הכל. לתפוס את הכנף, להפריד טיפה, לא מכאן, לא מכאן, מכאן. יופי, מצוין. עכשיו, עם היד הזאת, עזבי את הכל. בואי, נמתוח פה את האור. יופי. בואי נחת לתוך תור, ובואי נחת תופס את הפרפר ומכניסה עד הסוף במכה, קדימה. לאט לאט. שוב, שימי לב, זה הכל, אני לא עושה, אני מבטיח לך. בואי נחת תופסת את האור, בואי נחת תופסת פה, ומכניסה את הכל פנימה, קדימה. בזווית של הברית, קדימה. במכה, יופ, זה הכל, אולי וואו. מוציאה איתך את וו. בוא תעשה יותר מהר, זה ייקח פחות. לא יכול לקרוא חסים, אני לא כואב. לא מפה, תפסי פה הכל ישלב לך, תפסי בדיוק, מעולה. פתחת עכשיו פותרים לך. מעולה. עכשיו, תת. אייל פתח? יופי. זה מתחת. רגע, בוא נביא לו עוד. שיפה ונקי. אני אעשה לך מצד שני, כי אתה לא תעסיק אותי. קדימה, שימי. יופי, זה הכל. חזק. הכי חזק שיכולה. מכאן. רגע, האחרון ניצל. אתה פתחת לו כאן. שימו, תן לי את צביקה, תראו לי את הנסיעה שלך, הוא קיים בלחץ, לך לאיתי, קדימה, הלאה. יאללה, אני יש לי כפפות כבר.